המורה, מה לומדים היום שם היסטורי? תום וג'רי, מי רואה תום וג'רי? המורה, את רואה איזה אור מתחיל, אני לא עשיתי כלום. אז שקט. לא, אתה לא תפנה אליי. גם אתה. כל הבנים, אתם לא פונים אליי. גם את ליה. קיצר קוקי, לא לפנות אליי. ככה בהפסקה לפסיות. אתם יודעים טוב יותר מי אני מדברת על כל הכיתה, כולל כולם. אוף. במכות. בואי, אני אביא לך אחת חיים. מסתירה לי, די. המורה, מה מסתירה? תראי איזה מסך גדול, מה מסתירה? כל היום רק מסתירה, אני רואה לא מסתיר. הילדים לא מסתירים. אתם רוצים כאפה? זה שחררו. יואו, אתם רוצים מכות? בואו, במכות. מה אתה רואה אותי? בוא, אני אכסח לך את הפנים. בוא לפה. במכות. בוא, קדימה. לכי לדודה, לכי, די. הרי נקרא כואב לי הראש, די. יש כאן מורה שקוראים לה דודה. זה השם הזה. אתה רוצה מכות שקט? בוא, במכות. בוא. תפסיקו, ועכשיו. תגידי לו. לא. תעיפה אותה למנהלת. אלק מנהלת, ואני בכלל עושה באיזה ספר הזה, היא לא מנהלת. אמרתי לפנות אליי. לא רוצה לשמוע. גו, איזה מכות יש פה. יאללה, קדימה, כפיים, בנות, תרימו. יואו, דפק אותו לקיר. נעל אותו בדלת. יואו, שפך עליו סמים. הוא מעשן ליד הסיגריה. יואו. איזה מורה, יואו. המורה רצה להדליק אותו במצית. יורד לו דם מהפה. יואו, שרף אותו. אומייגאד. כאילו, יש כאן מכות? יואו. המורה למה את לא קראת למנהל, אלק מנהל, מה היא בכלל עושה? יואו, אני לקוח לכיתה.